אנו שמחים ונרגשים לקיים את טקס הענקת מלגות נשיא לסטודנטים ולסטודנטיות מצטיינים ומצטיינות, כאן, בקמפוס המכללה, הורים, חברים ובני משפחה, מכובדיי כולם. שמי ורד עובדיה ואני שמחה להנחות ערב זה. הערב הוא תודה והוקרה לכם, על הישגיכם יוצאי הדופן בלימודים. ולכם, ההורים ובני המשפחה היקרים, כל זה לא היה קורה בלעדיכם. תודה מיוחדת לכם. כפיים להורים ולמשפחות. ישר כוח. השנה יוענקו מלגות הצטיינות ל106 סטודנטיות וסטודנטים. חלק מהמלגות נתרמו על ידי בני משפחתם של בוגרי המכללה וחברי סגל אקדמי שאינם עמנו עוד. בשם הנהלת המכללה והסטודנטים המצטיינים, אנו מודים מקרב לב לכל התורמים והשותפים להגשמת חזונה של המכללה שחרתה על דגלה את המצוינות האקדמית. נתחיל בהענקת מלגות נשיא לסטודנטים מתוכנית הלימודים בייעוץ ופיתוח ארגוני. הרלב גלי. מחיאות כפיים להרלב גלי. מתנה ליום ההולדת, מזל טוב. המון המון מזל טוב. מתנה נהדרת. תם הטקס, המשך ערב נעים לכולם.